מזוודות קטנות תוחות על המיטה שלי, אורזת את כל השקרים שכבר סיפרת לי, והסיפור אותו סיפור של מוות ופרידה, שלום געגועים להתראות לאהבה, הזיכרונות מאחוריי יישארו קפואים, חנות של מזכרות אקנה לי כמה חדשים. ובטיסה אל תוך שמיים שצבועים שחור, אני נשבעת אף פעם לא להביט אחור, אתה ודאי ישן אז בטח לא תשמע אותי, אני לא בוכה צועקת ולא נשברת לא חוזרת בי, החברים מאחוריי יישארו שלך, במילא הם היו תמיד שם ורק בשבילך. הדרכים לאהוב אותך, ארוכה ביותר הדרך לשכוח, אהבנו עמוק, אהבנו פתוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. בכל סיום יש התחלה של משהו חדש, ומרחוק אפשר לראות את זה לא מטושטש, האהבה שלך אליי הייתה לאזיקים, סגורה בתוך קופסה נשארת תלויה כמו בובת חוטים, הכאבים מאחוריי ישאירו בי סימן, רבות הן הדרכים וארוכות אבל לאט, רבות הדרכים לאהוב אותך, ארוכה ביותר הדרך לשכוח, אהבנו עמוק, אהבנו פתוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. שוב מזוודות קטנות תוחות על המיטה שלי, אורזת את כל השקרים שכבר סיפרת לי, אתה ודאי ישן אז בטח לא תשמע אותי, אני לא בוכה צועקת ולא נשברת לא חוזרת בי, הכאבים מאחוריי ישאירו בי סימן, רבות הן הדרכים וארוכות אבל לאט זה מרחוק, כן הכי בטוח זה מרחוק, כן הכי בטוח. רבות הדרכים לאהוב אותך, ארוכה ביותר הדרך לשכוח, אהבנו עמוק, אהבנו פתוח, אבל הכי בטוח זה מרחוק. אמנון, איך שמגיעים לכם תסתובבו, תצבו את המקור כמו לפניך. חבר המועצה אבי נדיר, יש לך מה להגיד? אנחנו לא נוותר עד שלא נקבל את מה שמגיע לנו. אנחנו חלק ממדינת ישראל, לא שייכים לדרום לבנון, הם מאלצים אותנו לעבור לדרום לבנון. על מה אתם נלחמים? על מענקי איזון שקוצצו ב-80%, לא מספיק אפילו לקנות נס קפה. በሌሊት ጨረቃ ጊዜ ደረሰ
אנחנו נמצאים כאן בשער שבשנת 2000 צה"ל יצא מלבנון. הצבא וכל הגורמים לא נתנו לאף אחד להתקרב עד לכאן. כשאנחנו מסתכלים בצד הלבנוני, בבית הזה כאן, הם נמצאים במצב סוציו-אקונומי 10 יותר גבוה ממטולה, אבל הפיתוח שם לא נעצר. יש להם כאן טיילת כמו בדיזינגוף ומטיילים, ואותנו מחביאים תחת שכפ"צים ותחת הקפאות וקיצוצים של תקציבים ובקיצוצים של תקציבי פיתוח, ולא נותנים לנו להתפתח ולחיות כאן. ואת ההקפאה היא לא ביהודה ושומרון, ההקפאה היא כאן בשנת 2000. אנחנו צריכים להמשיך להיאבק, להתאחד ולהוביל את המאבק לטובת מטולה, למען החינוך, למען הילדים שלנו. תודה רבה. היום זה משכורות של עובדי המועצה, מחר בבוקר זה המתנ"ס, אחר כך זה הסעות, אחר כך זה תאורת הרחוב, אחר כך זה פינוי האשפה, והמגמה מאוד ברורה לכולם, ואיך זה נוגע לנו לחצר ולבית. מה שאנחנו מבקשים, מטה המאבק, זה דבר מאוד מאוד פשוט. אנחנו נשב ונעשה אחת לצבא היום בערב, אנחנו מחר נשב שוב פעם, יש פה אנשים מסורים שיושבים, ואנחנו כל פעם קראנו לאנשים וכל מי שרוצה להמשיך ולהצטרף, אוקיי? אבל בפעמים הבאות שתהיינה כל מיני החלטות מהסוג הזה שמצריך את כולכם, אנא, תמשיכו להתגייס. יש כאן מומנטום, אם אנחנו לא נקה מה שנקרא, בעוד הדברים חמים, ייתכן מאוד שאנחנו לא נצליח לעשות שינויים, שזה המומנטום הכי גדול שלהם. אז אם אתם איתנו, תמשיכו להצביע ברגליים. אוקיי? אני מדבר בשם מטה המאבק, להצביע ברגליים.